חמישה דובדבנים, כתבה ריקי זקן. חמישה דובדבנים על עוגת יום הולדת, דובדבן אחד צלה לו בקצפת. שישאר לו שם, אמא אומרת, ולא להטביע דובדבנים בקצפת. ארבעה דובדבנים על עוגת יום הולדת, דובדבן אחד צלה לו בקצפת. שישאר לו שם, אמא אומרת, ולא להטביע דובדבנים בקצפת. שלושה דובדבנים על עוגת יום הולדת, דובדבן אחד צלה לו בקצפת. שישאר לו שם, אמא אומרת, ולא להטביע דובדבנים בקצפת. שני דובדבנים על עוגת יום הולדת, דובדבן אחד צלה לו בקצפת. שישאר לו שם, אמא אומרת, ולא להטביע דובדבנים בקצפת. דובדבן אחד על עוגת יום הולדת, לא רצה להישאר לבד, וצלה לו לקצפת. שישאר לו שם, אמא אומרת. הנה עוד חמישה דובדבנים לא להטביע בקצפת.